I've paid my dues time after time. I've done my sentence but committed no crime. And bad mistakes I've made a few. שואלים אותי כמה אתה קופץ, זה קשה להגיד כמה אני קופץ. אני מתאמן כל החיים שלי, והשיא שלי עכשיו כרגע הוא עומד על 5-15, אבל זה לא אומר שום דבר. השיא זה רק תוצאה, והקטע להיות ספורטאי זה להתאמן כל הזמן ולנסות להשתפר, להתאמן. ולא כולם מגיעים לרמות גבוהות. יש אנשים שנשארים ברמות בינלאום, בינונים כאלה. וזה בסדר, רק יחידים מגיעים לרמה אולימפית. אז בדרך כלל שואלים אותי, מה אתה עושה באימון? אתה עושה משקולות? זה כאילו, אנשים, הרבה אנשים אין להם מושג מה זה ספורט בכלל. כי חושבים שספורט זה כדורגל. לדעתי, כדורגל זה לא ספורט, זה משחק, זה משהו אחר. בספורט אתה צריך לעשות איזשהו תרגיל ולעשות אותו באיכות טובה. נגיד, ריצה באתלטיקה קלה, זה גם תרגיל. לרוץ, לרוץ מהר, אתה רץ, אתה משתפר, זה תרגיל פשוט, כל אחד יודע לרוץ. אבל אנחנו מתחרים כדי לדעת מי עושה את התרגיל הזה יותר טוב. קפיצה במוד זה כמה איזשהו תרגיל, למרות שהוא לא קל. אתה צריך לרוץ, אתה צריך לנטר, לעשות ענפה ולעבור את הרף. אז מה שאנחנו עושים באימון זה בעצם אנחנו מנסים לדעת את הטכניקה ולאמן את הגוף שלנו בשביל לעשות תרגיל הזה כמה שאני יכול. אז אימון הוא נראה ככה, בהתחלה אתה מתחמם, עושה פרצות, גמישות, תרגילי ריצה, כל מיני תרגילים מיוחדים, ואז זה תלוי באימון. אנחנו צריכים לעשות הכל, אנחנו צריכים גם לקפוץ לרוחק, גם לקפוץ לגובה, גם לעשות משקולות, גם לעשות ספרינט. זה די קשה, אנחנו לא יכולים להתאמן הרבה. שואלים אותי כמה שעות אתה מתאמן? כי אני מתאמן 4 שעות, אבל בכל יום. אנחנו לא כל יום קופצים במות, כי זה בלתי אפשרי וזה קשה. אנחנו קופצים במות מקסימום 3 פעמים בשבוע, והשאר אנחנו עושים, כמו שאמרתי, משקולות, אפילו זריקות אנחנו עושים, זה משהו מעניין. בשביל קפיצה במות אנחנו עושים עדיפה כדור ברזל, זה מאוד דומה לקפיצה במות. אנחנו עושים כידון, סתם כדי התפתחות ככה כללית של הגוף. חוץ מקפיצה במות אני יכול לעשות קרב רב. קרב רב זה קרב 10 בעצם, או שבעולמות זה קרב 7, שהקרב הזה, קרב, תחרות, היא נבנית מ10 מקצועות שהם 3 קפיצות, קפיצה לגובה, קפיצה לרוחק וקפיצה במות. 3 זריקות, שזה דיסקוס, כידון ועדיפת כדור ברזל. 3 ריצות, שהן 100 מטר, 400 מטר ו-1500. והמיצוח העשירי זה מסוכות, 110 מסוכות, גם ספרינט כזה. ובגלל שהתאמנתי כל החיים שבקפיצה במות ועשיתי הרבה תרגילים, אז בשבילי זה היה די קל לעבור לקרב 10. ובמקום איפה שאני לומד, בארצות הברית, אני עשיתי קרב רב השנה, והשגתי תוצאה די טובה. אני עכשיו מדורג 4.5 בכל הזמנים בארץ. ועוד מעט אני נוסע לאליפות אירופה בקרב רב. בעוד כמה שבועות.
וחוץ מזה, קצת במות זה נשאר, זה הענף העיקרי שלי. ואני אשתתף עוד מעט באליפות ישראל. ובטח אני לא אעבור אלכס אברבוך, שהוא בטח סיין ישראל ואלוף אירופה. אבל אני מקווה שאני אעשה תוצאה די טובה, ויכול להיות ייקח מקום שני או שלישי. אין לו באמת קרב, קרב משמעותי. מימוני ירושלים, מי תהיה כמקור?